אני צריך את סיני, יוחאי! לא, לא, אל תשבר המנהל, אתה מסוגל, יש בך כוח, יש בך המון כוח, אתה יכול לעשות את זה! אני יכול לעשות את זה? כן. אני יכול לעשות את זה, אני יכול יותר מזה! אני כבר עושה את זה! עכשיו כמה זמן אני עושה את זה? זה כבר שבועיים, זה חודשיים, כמה? שתי דקות וחצי. אני חייב, אני לא יכול לעשות את זה! תזכורת לעצמי, לא לשתות משקאות מוגזים לפני פגישה עם המנהל. סיני. המנהל, אתה צריך לחשוב על משהו אחר. אני לא יכול לחשוב! בוא נדבר על חוך. אני מקודם רציתי לדבר איתך על חוך שלי. תגיד לי, אתה לא נראה לך שאני סובל מספיק? אתה רוצה לדבר איתי על חוך? אני רוצה את סירי! אין סירי! אז אתה תהיה סירי! כן, אתה תהיה סירי. אבל איך אני יכול להיות סירי? סירי, תעשי לי ביטבוקס. אוקיי, הנה משהו שהתאמנתי עליו. קוף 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 בבבון, קוף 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 בבבון. אם יש לך בעיה